ערב טוב. אהלן יותם. אהלן, תודה, מה דנה. שלומך? בסדר. איזה כיף. יאללה, מתרגש מאוד. מאוד יאללה, מאוד. אם כך אז אנחנו נתחיל. ערב טוב, ערב טוב לכולם, לכל באי בשדה המוזב. ראשית נגיד תודה. תודה לדנה, תודה לאריאל וליאור שנמצאים איתנו כאן, ולבית אביחי על האירוח, ואיזה כיף להתחיל את הצעדים הראשונים של בשדה המוזב 2. אחרי הפסקה קלה שיצרה געגוע וציפייה והתרגשות. אז ברוכים הנמצאים, ואנחנו באמת באמת שמחים להיות כאן איתכם, ואנחנו מתחילים את הסדרה בשדה המוזב 2, ואנחנו נהיה כאן כל שבוע ביום רביעי בין השעות 8:30 ל-10. מאיפה אתם, חברים? אני משדר אליכם מירושלים, יותם, אתה עדיין בקיבוץ, תגיד? כן, עברנו בית בתוך הקיבוץ, אני עדיין כאן. קיבוץ גבעת חיים איחוד. מעולה, אז אתם באמת רשאים להתחיל ככה להרגיש את האצבעות בצ'אט. בשדה המוזב זה לימוד משותף שלנו ושלכם, והצ'אט הוא מאוד מאוד עוזר לנו בשיתוף של מחשבות, אז באמת תרגישו חופשי לשאול, לא לשאול, סליחה, לומר, מאיכן אתם נמצאים איתנו כאן הערב הזה? מי שזה לא עולה פעם ראשונה, אז תדעו שכבר יש תכנים שנמצאים ביוטיוב מהסדרה הראשונה, ומיד אנחנו נשלח פה בצ'אט את הלינק, ואם תרצו לטעום, להיזכר, אתם מוזמנים לשמור את הלינק הזה ולראות את ששת המפגשים הראשונים שלנו. ויש הבדל, יש הבדל בין הסדרה הזו לסדרה הקודמת, נכון יותם? אנחנו לא הולכים לדבר על אותם דברים. לא, אנחנו זזים קדימה בזמן. אנחנו נעים קדימה בזמן. הסדרה הקודמת, נגענו בשלושת האלבומים הראשונים של מאיר, קראנו לזה הטרילוגיה, והפעם אנחנו הולכים לגעת, מתפתחים עם הזמן, באלבומים שיצאו לאחר מכן, אנחנו עומת נעמיק בזה. טקסטים, כשאנחנו מדברים על טקסט, כשאנחנו מדברים על מאיר אריאל, ונורא כיף ללמוד אותו, ונורא חשוב ללמוד אותו, המילים הן מאוד מאוד חשובות ללימוד המשותף. אנחנו גם נשתף פה כמובן על המסך את המילים של השירים שאנחנו נלמד אותם היום, אנחנו גם נזרוק לכם פה בצ'אט לינק שיש שם אסופת מקורות, מי שרוצה יכול לפתוח את זה, מי שיכול להדפיס את זה, ואם יש לכם ספרים או אלבומים קודמים או דיסקים או כל דבר שאתם יכולים לעקוב בעיניים אחרי המילים, אז זה מאוד מאוד יכול לעזור, וכמו שאמרתי קודם גם הצ'אט. אוקיי. אני רואה ששירזית התייצבה פה בצ'אט. שירז אריאל? כן, נוכחת. איזה כיף. ולא רק היא, אני רואה שיש פה חברים מרמת הגולן, ניסים אלוני הבשן, קליפורניה, אורין, כנראה שאת או אתה הרחוקים ביותר, ואיזה כיף שיש את הזום שאפשר להיפגש מעבר לים. יפה. ירושלים ותל אביב ונס ציונה, וכולי וכולי. אוקיי. יותם, אתה רוצה לומר משהו? בא לך לפתוח, להגיד כמה מילים? לא, אני ממתין. בסדר גמור. אז בואו נדבר שנייה על מה שהיה ונקשור לאן אנחנו הולכים היום. אז כמו שאמרתי קודם, אנחנו גם נראה, ליאור יעזור לנו ויקרין לנו על המסך את, את שלושת האלבומים הקודמים שבהם עסקנו בסדרה הקודמת, בשדה המוזב. התחלנו כמובן שירי חג ומועד ונופל, מאיר אריאל כמובן באלבום השני וגלוי עיניים וירוקות. שבעיקרון בכל מפגש אנחנו בערך מצליחים לגעת בשניים, שלושה שירים, ובהם אנחנו מעמיקים, ובחרנו להתקדם על הסדר, מה שנקרא, ולראות בעצם את ההתפתחות במחשבה, ביצירה של מאיר אריאל. אנחנו ניגע במיני אלבום, שנקרא עברנו את פרו, שיצא ב-1990, שהוא מיני אלבום מורכב מארבעה שירים, שבעצם כשיצאו אלבומים אז הוא יצא כמיני אלבום, אבל לימים כששוחררו הדיסקים את החידוש הטכנולוגי הנפלא הזה, אז בעצם הוחלט לא להוציא את המיני אלבום הזה כדיסק, מן הסתם זה לא החזיק, ומאיר בעצם אירח את השירים הללו, את ארבעת השירים הללו בארבעה אלבומים. יש שם את תעזור לי אותם. יש לנו שם את אולה בבו, נכון? שמופיע... אולה בבו, לדעתי, הלך לשירי חג ומועד ונופל. ויש שם את סינרומן, ואת שיר עברנו הקומבינה. עברנו את פרו, ושיר הקומבינה.
שאת עברנו את פרו, הוא באמת הלך למבחר שיצא גם כן באותה תקופה, 96 אני חושב, לא, 90, שרצת לעזור לנו מתי, או מישהו מכם יוכל לעזור לנו מתי יצא המבחר, אבל בעצם שלושה שירים נכנסו לשלושת הראשונים, והם גם באמת מתאימים, נכון יותם? אפשר להגיד שמבחינה רעיונית, אנחנו מוצאים בשירים של עברנו את פרו, ניחוח ואופי בטרילוגיה. כן, עולה בבו הוא בכלל שיר קדום, אז הוא בטח זה, וגם סיני רומן ושיר הקומבינה בסך הכל מאוד מתאימים לסגנון של הטרילוגיה הראשונית. עברנו את פרו כשלעצמו, זה כבר יצירה עם אופי אחר. אבל היא אחרת מכל, זאת אומרת, זה משהו אחר מכל התקליטים, לא קשה לשייך את זה לאיזשהו, למשהו מהסגנונות. למעט אולי דמיון קל, תקציר שירי החורף הבא, מה שנקרא, יצאתי לשוף קצת רוח, אולי שאיזשהו דמיון. ויותם, זה לא יהיה שקר אם נאמר שבעצם הסדרה הזאת, אמנם אנחנו מושכים ואנחנו ניגע במיני אלבום עברנו את פרו, אבל אנחנו נלך ונעמיק בזירי קיץ, שיצא ב-1993 וברישום הפחם ב-96. אלה בעצם שני אלבומים שמחזיקים את לב הסדרה הזו, בשדה המוזב 2, אבל אי אפשר לומר שהאלבומים האלה דומים. זאת אומרת, יש שוני, נכון? יש אופי, יש צבע, אפילו רואים את האיור היפה ששירז צעירה את זירי קיץ, כמה שהוא פותח, לעומת רישום הפחם. רואים את זה בכל דבר, ובטח בטח במילים, ובטח בשירים, ובעיבוד, וכשאיך הוציאו את האלבומים האלה, ובכל דבר, נכון? הפער בין השני האלבומים האלה הוא דיסוננס מאוד מאוד גדול. כן, אני חושב אפילו שאפשר אולי לדבר על איזה שהם כאילו שני זרמים של תודעה, שהייתי קורא לרישומי פחם איזשהו זרם מעמקים, שיכול להיות שהעסיק את מאיר אריאל במקביל לזמן שהעסיקו אותו השירים של זירי קיץ. זאת אומרת, זה לא בכך יש כאן הבדל בזמנים, כמו יותר הבדל בעומק התודעה. רישומי פחם זה בהלות שונות, לעומת זירי קיץ, שלמעט שני קוצים, הוא תקליט יותר, פחות מטריד, נקרא לזה ככה, וגם בעיבוד המוזיקלי, זאת אומרת, מדובר פה על, בזירי קיץ, על איזושהי התמסרות לעיבוד של שלום חנוך, שהצליח לקצר את השירים, להעמיד למאיר אריאל סטנדרטים חדשים של מה אורך שיר, וגם להוציא את השירים יותר נעימים, יותר קלים אולי לשמיעה מבחינה מוזיקלית, לעומת רישומי פחם, שהוא הוא, הוא, הוא סוליסטי לגמרי ביצירה שלו ובהגשה שלו, ואין לו, אין בו שום פשרות עם שום דבר, עם אף אחד, אז באמת התקליטים הם מאוד מאוד שונים אחד מהשני, אבל אנחנו כאן נראה, או ננסה להראות, שיש בכל זאת קשר רעיוני שמתפתח, הם ממשיך להתפתח, כי דברים התחילו עוד כמובן בתקליטים הקודמים, אבל ממשיך להתפתח במקביל, בשני האלבומים האלה. מעולה. מי מכם שמכיר את זירי קיץ ורישומי פחם, זאת אומרת, בטח הוא שמע על זה, או שמע את זה, או שמע את זה 200,000 פעם, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט את החוויה שאחד האלבומים מעלה אצלכם, אתם יכולים גם לכתוב, כן, בהשוואה ביניהם, מה מעורר אצלכם זירי קיץ, מה מעורר רישומי פחם. נשמח לראות את הרגשות כתובים פה בצ'אט, ביחס לשמיעה באלבומים האלה. אז יותם, למה אנחנו בעצם גם נעזרים במיני אלבום, עברנו את פרו? זאת אומרת, נכון, אנחנו במהלך הסדרה, אנחנו נעזר, כן? מה הקטע שלו? קודם כל, כי הוא קיים, בין הטרילוגיה לשני האלבומים האלה, ואנחנו רוצים ללכת איכשהו על הסדר ולעקוב אחרי התפתחות הרעיונות שמאיר אריאל מביע בשירים, אז אי אפשר להתעלם ממנו. חוץ מזה הוא חזק, בניסיון שלנו לבודד שירים לעסוק בהם בסדרה הזאת,
אנחנו לקחנו 3 מתוך 4 מהמיני אלבום הזה, שזה לא מעט מבחינת אחוזים, יש שם אמירות חזקות, אז אנחנו בהחלט לא נוכל להתעלם ממנו. וזהו, והשיר עצמו זירי קיץ, אם אנחנו רוצים, אנחנו רוצים להיכנס ל... לא, רגע, לפני כן אני רק אגיד עוד שני דברים. שזה דברים שאני רוצה להניח אותם פה על, על שולחן הזום בתחילת הערב הראשון. כל מה שיותם ואני נעבור פה יחד איתכם ונלמד יחד איתכם, זאת הצעה, זאת פרשנות, זאת לא אמת, לא, אולי מאיר התכוון לזה, אולי לא. מן הסתם כל אחד חווה את מאיר אחרת ואת המילים שלו וכל מיני כיוונים, אנחנו רק מציעים. זה דבר אחד. ודבר שני, כשאנחנו נדרשנו לסוגיה, יותם ואני, על איזה נושאים, איזה שירים אנחנו נעבור בסדרה, מן הסתם יש שנם שירים חזקים, טובים, מדהימים, שלא נצליח לגעת בהם. אולי יום אחד נעשה השדה המוזב 2 מורחב, אבל כרגע אנחנו נאלצנו להשמיט כמה שירים בחדר העריכה, עם אכן הסליחה. אם כך, אם כך, אנחנו ניתן גם למאיר להגיד שלום, ואנחנו נשמע ונראה בית אחד, מתוך שיר אחד, ידוע מפורסם שנקרא עברנו את פרעה, ואז אנחנו נדבר. עכשיו אני תקוע בזמן החדיש למען האמת אני די אדיש המצב אומנם ביש אך איני מרגיש אין לי לב לכל החומר שהמרקה מגיש ושלטון העם יורד אל הכביש ואני מתבזה אבל עבר לא את הרוב נעבור גם את זה אוקיי, אנחנו בחרנו, כן, מה, יותם, אתה רוצה להגיד משהו? אני רוצה להגיד משהו על השיר הזה ועל הבית הזה. אז אני רק אגיד משהו אחד לפני כן, ברשותך, שלמפגש היום אנחנו נתנו כותרת, קראנו לו, אין לי לב לכל החומר שהמרקע מגיש, חופש המחשבה בתקופת המתכת. זה הכותרת, כן, יותם. אז רציתי לומר קודם כל על השיר עצמו, על עברנו את פרעה, שזה בעצם, יש מסר כללי לשיר, אני חושב שהוא מסתתר בבית האחרון כשהוא עובר לאנגלית, let me give it to you in English, אבל לא זה ענייננו היום, אבל יש כאן, אני כן אגיד משהו לגבי המסר הכללי, שלאורך כל השיר, הוא כביכול מתנחם במשפט הזה, עברנו את פרעה נעבור גם את זה, אבל בבית האחרון הוא אומר, let my people go is שחרר את העם מהקטע הזה, מהעברנו את פרעה נעבור גם את זה הזה. כלומר, אם מי שמאזין בדריכות ועוקב עד הסוף, אז יכול להבין שגם יש לו ביקורת על, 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 על השפיפות הזאת, על ההתכופפות הזאת בפני האוסף הצרות שמביא השיר הזה. עכשיו זה שיר מודולרי, הוא בעצמו הוסיף לו בתים לאורך הזמן, שיחק עליו, אבל יש את הנוסח, יש את הנוסח המקורי ויש את התוספות, כשבעצם מה שמעניין בשיר הזה שהוא כאילו שיר שאין לו עניין אחד מרכזי, כאילו אין לו, זה אוסף של דברים, אוסף של מצוקות, נקרא לזה ככה, אבל כשאנחנו עוקבים אחרי ההתפתחות, אחרי זה של שירים של התקליטים, שגם אלה שנכיר בסדרה הזאת, אנחנו רואים שיש בתים, נושאים שהעסיקו אותו ומצאו את עצמם רק כבית בשלב הזה, ולא כשיר בפני עצמו, שמאוחר יותר בהתפתחות התקליט, האלבומים הבאים, הם באים כשיר. הם יוצאים ממש כשיר, זאת אומרת, אם ניקח למשל את
את שיר המקצוע שמופיע ברישומי פחם, אז הוא כאילו בזעיר אנפין נמצא כבר למדתי מקצוע מועיל ונחוץ בבית הזה בעברנו את פרעה. והבית שבחרנו פה להתמקד בו, אם אפשר לראות את המילים רגע, ניכנס לרזולוציה הזאת, אז בעצם כשהוא אומר, ועכשיו אני תקוע בזמן החדיש, ולמען האמת אני די אדיש. המצב אומנם ביש, אך איני מרגיש, אין לי לב לכל החומר שהמרקע מגיש, ושלטון העם שוב יורד אל הכביש, ואני מתבזה. אבל עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. יש כאן על פניו נושא שבאמת יש כאן מצד אחד את המרקע, נגיד אם לא היינו נדרשים לשורה האחת לפני האחרונה, אז היינו אומרים שזה אולי כמו סיני רומן שניתחנו בסדרה הקודמת, שמתבהל ממה שהטלוויזיה עושה לי, אז הוא ממשיך את זה כאן, ואחר כך הוא ימשיך את זה גם בשירים שנלמד היום, קוצים א', וחיית המתכת, שעוסקים באמת ביחסים בין האדם לטכנולוגיה, והנזקים שהדברים האלה עשויים או עושים לאדם ולאנושות כולה. אבל פה פתאום מסתנן משפט שלכאורה, אולי כשהוא נכתב, זה היה נראה קצת תמוע, ושלטון העם שוב יורד אל הכביש, ואני מתבזה. אתה אומר, מה הקשר? כאילו, אולי לפני 30 שנה, כשזה נכתב, היית אומר, מה הקשר בין המרקע לבין שלטון העם שיורד אל הכביש, ואני מתבזה? אני חושב שכמו הרבה מהשירים של מאיר אריאל, ככל השנים עוברות, המציאות משלימה פערים לקראת השיר, והוא הופך להיות יותר ויותר פשוט להבנה, כי היום, אם נשאל את עצמנו מה הקשר בין המרקע לשלטון העם שיורד אל הכביש, אז כמעט אין שאלה. ובמובן הזה, אנחנו כן נרצה, זאת אומרת, בהמשך, השירים שמאיר אריאל ממשיך לכתוב, לכאורה שוב נפרדים לשירים שעוסקים במרקע או בטכנולוגיה, ושירים שעוסקים בשלטון העם שיורד אל הכביש, כמו נרקומן ציבור ודמוקרסי, ואנחנו נשתמש בשני המפגשים הראשונים שלנו בעצם כדי להפריד, ובסופו של דבר אולי לחבר שוב במקומות שמאיר אריאל מחבר בין הדברים. אז היום אנחנו נתמקד במרקע, ובזמן החדיש, הבא, נרד, בשבוע נרד אל הכביש ונתבזה. נתבזה, כן. מעולה, אז מצוין. אם כך, כמו שזרקת ככה, אולי לא כולם קלטו, אנחנו הולכים היום להתמקד בשני שירים, בקוצים א', מתוך זיר הקיץ, ובחיית הברזל, בשיר הפותח את רישומי פחם. אז כמו שאמרת קודם, יותם, בזיר הקיץ יש שני קוצים, קוצים א' וקוצים ב', ולימדת אותי שגם בזרע יש קוץ, נכון? או שגם בקוץ יש זרע? איך זה עובד שם? הקוץ הוא מעטפת של זרע. הקוץ הוא רק שיטה של הזרע לעבור ממקום למקום. אז אנחנו הולכים להידקר כאלה. נכון, בין זרעי הקיץ יש שני קוצים? כן, אז אנחנו נתחיל עם הקוץ הראשון. ואנחנו נתחיל. זה הולך כך. המלך העירום רוכב שנית בלחץ ההמון. המלך העירום רוכב שנית בלחץ ההמון. מבליט את הכתף הימנית, מראה את הלשון. קורסה שלי נפתחת לאחור אל מול פני המרקע. קורסה שלי נפתחת לאחור אל מול פני המרקע. היה לי יום אפור אם לא שחור, אני מול המרקע. נותנים ילדה קטנה שקועה בבוץ, ואין מה לעשות. ילדה קטנה שוקעת לי בבוץ, ואין מה לעשות. אני בחורסתי אמשיך לרבוץ, לי אין מה לעשות.
האלה שיורים שם ברחוב, האם זה אמיתי? האלה שיורים שם ברחוב, האם זה אמיתי? האם זה קטע חדשות רטוב או סרט איכותי? מטוס נוסק צולל ומתרסק בשיפולי בטני. מטוס נוסק צולל ומתרסק בשיפולי בטני. קריין בניירות קצת מתעסק מעל פסגת בטני. וכל האסונות הרי הולכים למעדן חלב. כן, כל האסונות בסוף הולכים למעדן חלב. מוקי רעב ורעש חיש הופכים למיץ טבעי עכשיו. מעל כיפת הבטן הנני שמות לסת ולשון. מעל כיפת הבטן הנני שמות לסת ולשון. מישהו שם השתדל, וכאן אני שומט עצמי לישון. בהקיצי נותנים את ההמנון. אולי הייתי קם. בהקיצי נותנים את ההמנון. בטח איש לא קם. דגלנו מתבדר בכל סלון, ואף אחד לא קם. המלך העירום רוכב שנית בלחצי המון. המלך העירום רוכב שנית בלחצי המון. מבליט את הכתף הימנית, מראה את הלשון. כן, כן. טוב, אני הייתי רוצה להתחיל. קודם כל אני אגיד שהבחירה להקריא את השיר הזה ונשמע אותו אחר כך, אבל להקריא אותו קודם, נראה לי שהיא מחלצת משהו מכוחו של ההרגל של לשמוע את השיר בביצוע שלו, בהגשה המקורית. כי באמת יש משהו בהרגל של לשמוע שיר, שמכיוון שהמציאות התקדמה כל כך לעבר התודעה שמאיר אריאל כותב ממנה, והיום זו תודעה משותפת, אז צריך קצת לצאת מהאוטומט כדי לשמוע שוב, לקרוא שוב את המילים האלה ולהתחבר אליהם אולי ממקום חדש. אני רוצה להתחיל במקום שאני כשומע לפחות קצת דילגתי עליו בשנים הראשונות של ההקשבה. במלך העירום שרוכב שנית בלחץ המון. יש איזה נטייה, אולי זה רק אני, אבל אולי גם לא, המלך העירום, כשאנחנו שומעים המלך העירום, אנחנו כבר כאילו מבינים את הקטע, כן? זה מטבע לשון, כאילו, המלך הוא עירום, כולנו מכירים את האגדה. אז אוקיי, המלך הוא עירום, ואכן, גם בסיני רומן, גם עכשיו ראינו עברנו את פרעה, שמאיר אריאל מסתכל על הטכנולוגיה, על המסכים, על מה ש... הדבר הזה עושה, ואומר, המלך הוא עירום. זאת אומרת, יש כאן, בואו נתבונן רגע במה שזה עושה. אבל זה יחסית קל, כן? זה לקח כמה שנים אחרי הופעת הטכנולוגיות האלה, ושאנשים התחילו להיות ביקורתיים כלפיהם ולחשוב על הנזקים, אבל עדיין זה יחסית קל. להגיד, זה עושה נזק, זה לא טוב, ותכף גם נעבור על ניתוח הנזקים שמאיר אריאל עושה בשיר הזה. אז להגיד המלך עירום זה דבר אחד. אבל מה שמתחדש בשיר הזה, בעיניי, מה שמטריד מאוד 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 את מאיר אריאל, זה מה שקורה אחרי שאומרים המלך עירום, וכביכול היית מצפה שהאמת, היא כאילו הגילוי הזה שהילד מצביע ואומר המלך עירום, אז כמו באגדה, כולם יראו שהמלך עירום והתנערו ממנו, או יגחיכו אותו. יגחיכו אותו. יגחיכו אותו, ידיחו אותו, כאילו משהו ש... אוקיי, זה שקר, זה מגוחך, זה משהו שראוי כאילו שלא יהיה. אבל מה שמבהיל באמת זה ש
אחרי שמצביעים ואומרים המלך חירום, כאילו יש פה שקר, יש פה בעיה, יש פה משהו שמתחבא מתחת לדברים, וכולם כבר רואים שהמלך חירום, ומכירים בזה שהמלך חירום, ואז רוצים שהוא ירכב שוב. זה כבר מבהיל. כי כבר מה תעשה? כבר לא יעזור שום ילד עכשיו שיגיד המלך חירום. כולם יודעים שהמלך חירום, אבל רוצים עוד. ובתוך זה מתחילה מערכת יחסים, שהיא מערכת יחסים שמבזה באופן הדדי, אין את המלך ואין את ההמון. זאת אומרת, המלך מתבזה, הוא רוכב שנית עירום, כן? הפעם גם הוא, אין לו ספק, כן? הוא אפילו לא חושב, אולי חכמים רואים איזשהו בגד, הוא יודע שהוא עירום, אבל הציבור, במקום להעיף אותו, רוצה שירכב שנית, אז הוא רוכב שנית, ולא סתם רוכב, הוא גם מבליט את הכתף הימנית, מראה את הלשון, והציבור לא נראה מתרומם, זאת אומרת, הציבור מגיב בהתלהטות וקורא לו לרכב שוב. ויש פה משהו שהוא כבר כאילו מעבר ליכולת לטפל בו בעזרת המודעות או האמת, כי המודעות קיימת. פשוט בוחרים להיות מושלים. או בוחרים להמשיך ללכת עם זה. ללכת עם הדבר הזה. וזה אני חושב מה שמאיר הראל רוצה לומר במשפט הזה, שממני הוא חמק הרבה זמן, כשהוא שם את הדגש על השנית. המלך העירום רוכב שנית בלחץ ההמון, וזה מה שמבדיל את זה גם מהמובן מאליו של מה זה המלך העירום. אוקיי, המלך העירום סבבה הבנו, אבל מה קורה כשמגלים שהמלך העירום, ואז כולם רוצים שהוא ירכב שוב עירום? אז יותם, לפני שאנחנו נתחיל קצת לצלול בטקסט ולהבין אפילו את רמת הפשט, את מה שמאיר כתב, בואו נתרווח על הקורסה שנפתחת לאחור ונראה את מאיר מדבר קצת על דברים שקשורים מן הסתם לשיר הזה ובכלל למפגש שלנו הערב. קטע נקרא חופש ועריצות, בואו נראה אותו. אין דיון בחברה הישראלית, ולמעשה אנחנו חיים בעריצות של דיכוי, של חופש הדיבור וחופש הדעה, וזו עריצות מתוחכמת במיוחד שמתחזה כשיא חופש הדיבור וחופש הדעה. בגלל שלאנשים יש נטייה להתכווץ פנימה, לא יעלו על מתרסים כל שני וחמישי. ואנשים בסך הכל מחפשים את הדרך הקצרה והמהירה הביתה. התחכום של העריצות הזאת הוא כה גדול בגלל אמצעי התקשורת והיכולת האינסופית שלהם להשלות אנשים במצב מסוים. שמתחבר אל הצורך המאוד גדול של אנשים, להיות מושלים, להיות מרומים, ואפילו בגלוי. יוצר מצב שהאנשים רק ברגעים מסוימים מאוד של פיכחון מודים שהם חיים במשטר של עריצות. רק ברגעים מסוימים מאוד של פיכחון, ורק מעטים. מעדיפים לא לדעת את זה, כי זה, לא להכיר בזה, כי זה מחייב אותם לפעולה מסוימת. מבחינתי, אם כל המרד שלהם היה מתבטא בזה, שהם היו נמנעים מלהדיק את המכשיר של הטלוויזיה, לקרוא עיתון ולשמוע רדיו, הם היו יוצאים ידי חובתם כאנשים אמיצים, בעלי עמדה בעולם הזה. המרד הוא בך, בתוכך, ומנך אל ארבע עמות שלך. זה הכל. פוף. מה יש לדבר? יותר טוב מזה. מה יש לדבר? מה יש לדבר? טוב, בואו נתחיל ללכת. אז יותם, הבאת
הבאת לנו, חזרת אותנו להגדה של המלך העירום, כן? ומאיר אריאל לוקח את, את הקטע הזה ופותח איתו את, את השיר, את הקוץ. אז אפשר להגיד שמאיר היה לו, הוא מהאנשים המסוימים, שהיה לו רגע מסוים של פיקחון, ואז הוא ישב וכתב את השיר הזה, את הקוץ הראשון, קוץ א', קוצים א'. והשיר מתחיל כך, קורסה שלי נפתחת לאחור אל מול פני המרקע, פעמיים, היה לי יום אפור אם לא שחור, אני מול המרקע. זאת אומרת, אני מאמין שאצל חלקנו, אם לא לומר רובנו, אם לא לומר כולנו, מדי פעם יש לנו יום אפור אם לא שחור, וגיבורנו פה בשיר בוחר, מה שנקרא, לסיים את הערב שלו מול המרקע. כן. אני חושב שהמילה שכדאי שתלווה אותנו לאורך הניתוח הזה, היא המילה אילחוש. אנחנו נראה את זה, זו מילה מעולה, אנחנו נראה את זה עוד מעט, איפה מרגישים את חוסר התחושתיות הזאת. כן, בסדר, עכשיו זה מופיע, זה בעצם כשקראנו קודם את... את הבית מעברנו את פרו, אז הוא אומר, עכשיו אני תקוע בזמן החדיש, ולמען האמת אני די אדיש. מה גורם לאדישות הזאת? המצב אומנם ביש, אך איני מרגיש. זאת אומרת, הרגישות היא מתהלכשת. אין לי לב לכל החומר שהמרקע מגיש. זאת אומרת, אני לא יכול להכיל את זה, ולכן אני הופך להיות אדיש. לדבר הזה, זה גודש אותי ככה שאני לא יכול להיות מופעל על ידי זה, ואז אני מתחיל לפתח איזשהו הלחוש, איזו דסנסיטיזציה מה שנקרא, ואני חושב שהבתים בשיר הזה, בעצם הוא עובר פה ערב אחד מול המסך, כן? הוא סיים יום אפור אם לא שחור, והבחירה שלו, כמעט ברירת המחדל, מה אני עושה עם זה שהיה לי יום אפור אם לא שחור, אני במקום להתמודד עם זה שהיה לי יום אפור אם לא שחור, זאת אומרת, יש לזה סיבות, אולי זה לא נשמע גם שזה היום הראשון שהיה אפור אם לא שחור, זה איזשהו הרגל, אני, מה אני עושה עם זה, אני במקום להתמודד עם זה, אני... פותח טלוויזיה. כן. אני מאלחש את זה, אני מול אמריקה. כותב דין, בצ'אט, משהו מאוד יפה, דין מודן כותב, שיש פה גם קונטרסט של האפור והשחור, מול המרקע, מול הצבעוניות, מול השפע, כן, היה לי יום מאוד מאוד, יש פה קונטרסט מאוד מאוד גדול. יפה, אז, יפה. אז הוא בוחר לשבת מול המרקע, ומה הוא רואה שם? הוא מתאר לנו את מה שהוא רואה. נותנים ילדה קטנה שקועה בבוץ ואין מה לעשות, נכון? אנחנו לפעמים רואים את זה, אין מה לעשות. ילדה קטנה שוקעת לי בבוץ ואין מה לעשות. מה אני אעשה? אני בקורסתי אמשיך לרבוץ, לי אין מה לעשות. השיר הזה, כן, הבית הזה הוא מגיע די בהתחלה, כן? והוא כבר נותן לנו את הזעזוע הראשון, וזה חתיכת זעזוע. אנחנו רואים, מדמיינים, ילדה קטנה, שקועה בבוץ, זה כן, תיאור של גסיסה, של בין חיים למוות, ואין לנו אפשרות לשלוח יד ולהושיט ולהציל. לא, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אני בקורסתי אמשיך לרבוץ. כן, כמו שמוזכר פה, זה מבוסס על מקרה אמיתי שהיה באמת, טורקיה, אני חושב, כן, טורקיה. המצלמה עקבה במשך... או קולומביה, או... כן, אחרי ילדה שגססה, בעצם אי אפשר היה לחלץ אותה. ומה שאני חושב קודם כל הבחירה הזאת, ואתה הדגשת לי, חמי, בשיחותינו המקדימות, הבחירה הזאת להתחיל בפנים, באחד, במקרה מסוים, אחרי זה הולך ומאבד, המספרים גדלים, האסונות כאילו גדלים, אבל כאן הוא בוחר להתחיל בפנים. והפנים האלה, יש כאילו, האפקט של המסך פה, הוא בעצם כזה שאתה לומד להיות אדיש מבחינת הפעולה, אדיש לצרתם של אחרים. זאת אומרת, אתה רואה איזושהי זוועה שב... מאבד אנושיות. כן, זוועה שאם היינו עכשיו בעולם האמיתי... היית רץ וקופץ למים. עצמם, היית עושה לבוץ. מה שאתה יכול.
כן. היה מפעיל אותך. אבל פה אנחנו מתאמנים בלא להגיב. אנחנו בעצם מתאמנים, מה שמזעזע אותו זה שהאדם מתאמן בלהיות באפס מעשה. אני בקורסה, אני עכשיו בקורסה, אין לי מה לעשות. עכשיו, זה גם יכול לגלוש למרחבים אחרים שיש לך מה לעשות, אבל אתה כבר מורגל בלשבת אדיש אל מול מסך, הציבור לא נראה מתרומם. קצת חוזר על עצמו הדוח, ארוך ומשעמם, זאת אומרת, אוקיי, אז עוד, ואין לי, לי אין מה לעשות. והחשש היותר גדול הוא שזה גם ייקח, יזלוג אל תוך החיים האמיתיים, זאת אומרת ש... ואת זה אנחנו כבר פוגשים בבית הבא, אותם, נכון? כן. האלה שיורים שם ברחוב, האם זה אמיתי? כן? פעמיים? האם זה קטע חדשות רטוב או סרט איכותי? ואז יותם, ואתה ואני שהתכוננו, שאלנו את עצמנו, איפה מתרחשות היריות, נכון? זאת השאלה שגם בעצם מאיר אריאל שואל. יש יריות, ואז אנחנו שואלים את עצמנו, איפה זה קורה? זה קורה בטלוויזיה? האם זה קורה ברחוב שלי, לידי, בזמן שאולי אני צופה בטלוויזיה? בכל מקרה זה מעורר לי שאלת המציאות או דמיון. האם זה קטע חדשות, שזה אומר מציאות, אלק, או שזה הוליווד, או שזה מערב פרוע? כן. ובאמת כבר אנחנו מתחילים להיכנס לאיזה לימבו של טשטוש בין מציאות לדמיון, ואתה כבר יותם, לקחת אותנו, קפצת איתנו קדימה למה שקורה איתנו היום, שזה כל מה שקשור לכמות הזוועות שאנחנו באמת פוגשים היום בכלל, בוואטסאפ ובכל מקום, כל הדברים המזעזעים והאדישות שאנחנו חווים. זה עוד נגיעה או רגישות מאוד גדולה של מאיר אריאל ביכולת הבחנה שלו, שהטכנולוגיה רק צימה את זה מאז, והיום אנחנו יכולים לדבר על זה הרבה יותר. זאת אומרת, אני אישית, כשמסתובבים ברשת אותם סרטונים שבהם רואים נקלט במצלמה הבטחה איך רוצחים את X או הורגים את Y, אני לא פותח, אישית, לא פותח את הדברים האלה. אני לא חושב שזה משהו שבחיים האמיתיים הייתי רוצה לראות, אז אין שום סיבה שזה מגיע אליי בסרטון, אני אסתכל על זה. זאת אומרת, הורגים פה מישהו, זה לא סרט, זה באמת בן אדם עכשיו. והעניין הזה, בעיניי מאיר אריאל, זה מזעזע אותו, הבלבול הזה. זאת אומרת, שאנשים בוחרים, עכשיו, יש גם עניין של הקטע חדשות רטוב. למה קטע חדשות צריך להיות רטוב? כי חדשות זה דבר שמוכר. וככל שאנחנו נהיים יותר עמומים או מאולחשים, צריך יותר מזעזע כדי לרגש אותנו. אז החדשות מתחילות להיות יותר מזעזעות בצורת ההגשה שלהם, ואז גם יגישו לך את זה, במקום להגיד לך משהו, יראו לך את הדבר הזה, אם אפשר להראות לך את זה. והמעגל הזה נמשך, זאת אומרת, זה יחסים, זה לא חד צדדי. ככל שרמת הרגישות שלנו אל מול הזוועה והבלבול שלנו בין אמת לבדיון היא עולה, אז אנחנו, אז האפקט הוא שהחדשות נהיות יותר ויותר מזעזעות כדי להניע בנו משהו בכל זאת. כותב אורי מבורך שרטוב, זו מילה מצוינת, זה יותר טוב מצהוב, נכון? לפעמים אומרים חדשות צהובות. אני מסכים, אני חושב שרטוב זה יותר טוב מצהוב, כי ברטוב גם יש את הדם. והדם הוא, אם אומרים צהוב זה רכילות, ורטוב הוא מכניס את כל הנוזלים פנימה. כל הנוזלים. אז אנחנו ממשיכים ועולים מדרגה, אנחנו עולים מדרגה באסון, כן? מטוס. הופה, מטוס. נוסק, צולל ומתרסק בשיפולי בטני. איזה יופי. בשיפולי בטני, וקריין בניירות קצת מתעסק, מעל פסגת בטני. אז התחלנו בילדה, עברנו לכמה וכמה שיורים שם ברחוב, ואנחנו מדברים פה כבר על עשרות, אולי מאות של הרוגים, והם מתרסקים לי לבטן. כאילו, אני לאט לאט עם הרביצה שלי בקורסה, אני כבר מתחיל כבר, אני לא רואה, בגלל הקרס הקטנה ושיפולי בטני, והקריין הוא בניירות קצת מתעסק. כן? כן, הוא בא לעבודה שלו, והוא, ומה שנקרא, ונעבור לכתבנו בשטח, או נעבור לידיעה הבאה. כן, תכף גם נעבור לפרסומות, אבל נכון, יש משהו גם במה שהקריין עצמו משדר,
יודע, כשיונית לוי הזילה דמעה, זה ריגש את כל המדינה, כאילו, וואלה, כאילו, אבל בעצם, כאילו, גם השדרן, השדרן החדש, הוא עובר מידיעה לידיעה, הוא מגיש את זה מסדר את הניירות, ילדה טבע בבוץ, מטוס התרסק, יש משהו בתרגול הזה של הפסיביות, וכאילו, זה לא כאן, זה שם, לא נוגע בך, זה שם, שכן, שממשיך את אותו מהלך כללי של הלחוש, בכלל שלנו כיצורים אנושיים, אל כל מה שהמרקע מביא לנו. טוב, אז אנחנו עוד רגע נצא לפרסומות, אבל לפני כן אנחנו נספר לכם על ידיעה חדשותית חדשה, של כן, שכל האסונות בסוף הולכים למעדן חלב. כן, כל האסונות בסוף הולכים למעדן חלב, מוקי רעב, נכון, ורעש, הכי שופכים למיץ טבעי עכשיו. זה כבר יותר מדי, הסיפור הזה. נכון, יותם, הקטע הזה שאנחנו עכשיו ראינו מוקי רעב, מוקי זה, ורגע אחרי זה, אתה רואה את הפרילי שם עם המילקי, שמוכרים לך במבצע. זה, הדעת לא יכולה לסבול את זה. אנחנו כל כך רגילים לזה, כל כך גדלנו על זה, זה כל כך מוטבע בנו, שאנחנו לא, שרק אולי באמצעות הקוץ הזה שמר מתאר פה, אנחנו אומרים, בונה, זה פסיכי. זה יש פה, זה לא הגיוני. הדעת סובלת את זה באופן יומיומי, ואתה צודק. רגעים של פיקחון, אתה יכול רגע להתבונן על זה ולראות עד כמה זה מזעזע, בעצם המעברים האלה, אבל ביומיום, כשהם קורים, אתה כבר לא... לא, אתה לא. וזה מה שמטריד אותו לגבי עצמו ובכלל, לגבי מה שקורה לאנושות עם הדבר הזה. זאת אומרת, המעברים החדים האלה, פתאום פרילי, פתאום זה, פתאום ככה, וכן, וממשיכים הלאה. וגם אנחנו רואים פה את, כמו שאמרת, יש פה כאילו האסונות כבר, עכשיו אנחנו במוקי רעב ורעש, אנחנו כבר באלפים, זה מאבד פנים באיזושהי צורה גם, זה כבר לא פנים של הילדה ששוקעת בבוץ, זה כאילו... וגם חייבים לצאת לפרסומות כי אין זמן, אתה מבין? היינו יכולים להאריך בזה, אבל אין לנו זמן כי אנחנו, יש פרסומות. כן, אמת. ואז יש, בבית הבא, אנחנו צריכים קצת להתקדם מבחינת הזמנים שלנו, ואני רק אומר, הבית הבא, יש פה כבר את האלמנט של ההירדמות, נכון? שאנחנו מכירים אצל מר אריאל, הירדמות תמיד מתקשר לנו להירדמות התודעה, לחוסר מודעות. אז פה כבר מאיר, לא משנה, הגיבור של השיר הוא שמות לסת ולשון, והוא שומט את עצמו לישון. אבל הוא גם מתעורר, יש איזשהו יקיצה. כן, נגיד את זה במילה, זה באמת סיטואציה מאוד דומה לסיני רומן, כאילו מול הטלוויזיה, נרדם, ואז כאילו תופס את עצמו שנרדם. ההירדמות באמת כאיזשהו סוף, באמת של התודעה, כאילו התודעה נחבט לחלוטין, והסמליות של זה אצל מאיר אריאל, שלא נרחיב עליה עכשיו, הרחבנו על זה הרבה בסדרה הקודמת, ועוד ניגע בזה בהמשך, אבל ההירדמות כאיזשהו מוות תודעתי, מוות של הזמן, של מה עשית עם הזמן הזה, ומה עשית לעצמך, לתודעה שלך, הנזק שעשית לעצמך לתודעה שלך, אבל גם יש כאן את המובן הזה, שאולי אנחנו קצת גם לומדים להכיר אותו בזום, של הפער בין, אתה יושב מול מסך, מישהו שמסך עבודה, מישהו כאילו מנסה לעניין אותך, אבל אתה מתוך המודעות לזה שהוא לא רואה אותך, הוא לא, כאילו אין ביניכם מגע ישיר, אתה יכול לעשות מול המסך כל דבר, אתה יכול לנמנם, אתה יכול לאכול, אתה יכול... לא משנה, כאילו, אתה יכול להיות... ועוד קוראים לזה תקשורת. ועוד קוראים לזה תקשורת. יפה, ואתה בעצם גם, אתה מתרגל באיזושהי צורה לזלזל, או להתייחס בשוויון נפש למאמצים שנעשים מולך. דברים שלא היית עושה פנים אל פנים, היית בא, אם באת להופעה או באת ל... זה, ואנחנו רואים את ההתנהגויות האלה חודרות גם אל המרחב הבלתי אמצעי. זאת אומרת, ההתנהגויות האלה, היכולת כאילו עכשיו להיות בצד שלי ומישהו שמתאמץ וכאן אני שומע את עצמי לישון,
ההתנהגויות האלה, אתה יכול לראות אותם היום כבר במרחבים, גם במרחבים הבלתי אמצעיים, זאת אומרת, החשש הזה של מאיר אריאל, שהאלחוש הזה ייקח את עצמו אל תוך העולם האמיתי, יצא מהווירטואלי אל העולם האמיתי, הוא קורה, הוא קורה. ומה שנקרא, ואם זה לא מספיק, יותם, אם זה לא מספיק, אז יש פה גם את הבית הבא, שהוא מדבר כבר על, כמו שאתה אומר, על החוץ, על הסמל, על המדינה, על הכבוד, על ההמנון ועל הדגל. מי שלא זוכר, שנות סוף ה-70, תחילת ה-80, בסוף יום שידורים בערוץ היחיד והראשון שהיה, אי שם באזור 12 בלילה, היה את ההמנון עם הדגל שמתבדר בכל סלון, ואולי הייתי קם, בטח איש לא קם, ואף אחד לא קם. זאת אומרת, ההלחוש הזה, כמו שאתה אומר, והאדישות הזאת, היא פוגעת גם בסוף, גם במדינה, בסמלים שלה, בדגל, שזה צריך להיות הדבר ש... כן? גם כן. שם יש את האדישות מעניין, הזאת. מעניין, זה באמת בחירה תמוהה, לנפנף את הדגל ואת ההמנון בסוף יום, כשכולם מזילים ריר מול המסך, וגם סוג של אימון בלהיות אדישים לסמלים האלה ומה שהם מייצגים. אז כן, אבל זה מסיימת גם את יום השידורים שלו ואת שירנו. מה שחשוב בעיניי זה שאחרי שהוא ציין את כל זה, ואמר המלך עירום, אז הוא חוזר ואומר המלך העירום רוכב שנית. זאת אומרת, גם עכשיו, אחרי שהבנו את זה, הדבר הבא שנעשה כנראה זה להדליק את הטלוויזיה. יאללה. בוא נשמע כמה צלילים. בוא נתבדר. המלך העירום רוכב שנית ולחץ המון. המלך העירום רוכב שנית ולחץ המון. מבליט את הכתף הימנית, מראה את הלשון. קורסה שלי נפתחת לאחור אל מול פני המרקע. קורסה שלי נפתחת לאחור אל מול פני המרקע. היה לי יום אפור לא שחור, אני מול המרקע. נותנים ילדה קטנה שקוע בחוץ ואין מה לעשות. ילדה קטנה שוקעת לי בקוץ ואין מה לעשות. אני בחורסתי אמשיך לרבות כי אין מה לעשות. האלה שיורים שם ברחוב, האם זה אמיתי? האלה שיורים שם ברחוב, האם זה אמיתי? האם זה קטע חדשות רצון או סרט איכותי? מטוס נוסק צולל ומתרסק בשיפולי ביטלי. מטוס נוסק צולל ומתרסק בשיפולי ביטלי. קריין בניירות קצת מתעסק מעל פסגת ביטלי. וכל האסונות הרי הולכים למעדן חלב. כן, כל האסונות בסוף הולכים למעדן חלב. מוקר האפרה שכי שופכים למצילי עכשיו. מעל כיפת הבטן הנני שמות לסת ולשון.
מעל פסגת הבטן הנני שמות לסת ולשון מישהו שם משתתל וכאן אני שומד עצמי לישון והקיצי נותנים את ההמנון אולי הייתי כאן והקיצי נותנים את ההמנון בטח איש לא כאן דגלנו מתבדר בכל סלון ואף אחד לא כאן המלך אופה אף אחד לא קם? המלך הירום רוכב שני בלחץ ההמון מבליט את הכתף הימנית מראה הלשון כיף לקרוא את מה שאתם כותבים בצ'אט, חבר'ה. שתדעו, זה לא נעלם מנגד עינינו. זה כיף גדול ומעשיר מאוד. אני רוצה לענות לאיזה קריאת מצוקה שם מהצ'אט, לשנייה, כי אנחנו באמת עם הזמנים קצת בזה. על החזרה, זה נכתב כמה פעמים על החזרתיות של המשפט הראשון. אני יכול כמובן לומר רק את דעתי, אני חושב שהחזרה היא נועדה לשבור איזה מחיצה, כאילו כשאתה חוזר המשפט פעמיים, כמו שהמלאך קורא לאברהם כשהוא בא לשחוט את בנו יצחק, הוא קורא לו אברהם אברהם, הוא קורא לו אברהם. יש איזה, החזרה יש לה יכולת לפרוץ, זה מין תגש כזה, אל תתעלם, אבל זה ככה המחשבה, ונמשיך הלאה. תודה יותם. טוב, אני נרגש כולי בעצם לעבור לחלק השני של המפגש שלנו. אנחנו הולכים להתעסק בחיית הברזל, וזה מאוד מרגש אותי, לא יודע למה, זה יראת כבוד שאני חש ברגעים אלו. כדי שנוכל ככה ללמוד בצורה טובה, הייתי אומר, את השיר, אנחנו צריכים קצת להיפגש עם החזון, עם החזון עצמו של דניאל. אנחנו כמובן לא ניגע בכל החזון, אבל אנחנו כן נידרש אליו. מבחינת מסגרת, אנחנו מדברים על בערך לפני 2600 שנה, שזה קרה ונכתב ונחלם ונחזה אי שם בבבל, עיראק של היום, למי שלא מכיר, ובמקור זה נכתב בארמית, סיפורו של דניאל, אתם זוכרים אותו, אני מקווה, שהוגלה בגלות של נבוכדנצר, אחרי סביבות חורבן בית ראשון, ואנחנו נקרא כמה מילים, כמה משפטים, כמה פסוקים, מתוך החזון עצמו. יותם, אתה רוצה להקריא לנו? לא, אני קודם רוצה לשמוע את מאיר אריאל מציג אותו. אתה רוצה שקודם מאיר אריאל יציג אותו, ואז אנחנו נקריא אותו. הכי טוב, הכי טוב, יש לו מה להגיד על זה, אז בוא נשמע את מאיר אריאל אומר כמה דברים על החזון, ואז אנחנו נקרא את החזון. דניאל ויחזקאל, נביאים שחיו בתקופה שבין חורבן הבית הראשון, והקמת הבית השני. כמדומני, אוקיי. משהו כמו 70 שנה, קצת יותר, שחיו בגלות. יחזקאל הוגלה עוד לפני דניאל.
כמה עשרות שנים, אבל רוב תקופת ההתנבאות שלהם, הם ניבאו פחות או יותר באותה תקופה, ובאותה מדינה באופן כללי, בבבל. וגם ידעו כנראה אחד מהשני, למרות שאין לכך זכר בכתובים שלהם. אז כמו שסיפרתי לך קודם על יחזקאל, גם דניאל במקרה קלטתי את הספר שלו, רובו כתוב בארמית וקלטתי תרגום לעברית, שיצא באיזו הוצאה, עם המקור הארמי, ואיפה שהספר הוא עברית, אז עברית. וגם כן ניקה אותי כברק באיזשהו אופן, התחושה הבסיסית שהעיקר תמצית הנבואה של דניאל, היא לעתיד לבוא, היא לא לבית השני שהוא בעצם ניבא, הוא ידע את חורבנו של בית שני, לדניאל אמרו, יהיה בית וגם הוא יארס. והוא התפלל שהוא לא יארס, אבל הוא נהרס, הוא ידע שהוא יארס. ובזה מתרצים אולי ניתן לצרץ את זה שלא כל יהודי בבל עלו ארצה להקים את הבית, כי כנראה שהיה גלוי וידוע להם שעתיד להיארס, ומה, למה לטרוח, למה עוד פעם לעבור את הטראומה הזאת? של בית וגלות אחר כך וחורבן, למה? שער כבר פה עד שהכל יסדר. יסתדר, עוד אלף, עוד אלף, עוד... כל פעם האמינו שהמשיח יבוא עוד 100 שנה, עוד... הנה, הנה. וזה ככה נמשך מאות בשנים. אז הבנתי, או ככה נתפס לי, שדניאל מתנבא לימינו. אנו, אם כי אי אפשר לנקוב את זה ממש בתאריכים, דניאל פרק זין. בשנת אחת לבלשצר מלך בבל, דניאל חלום ראה, וחזיונות ראשו על משכבו, אזי את החלום כתב, ראש מילים אמר. עונה דניאל ואומר, רואה הייתי בחזוני עם לילה, והנה 4 רוחות השמיים מגיחות לים הגדול. וארבע חיות גדולות עולות מן הים שונות זו מזו. הראשונה, כאריה, וכנפיים של נשר לה. רואה הייתי עד אשר נמרתו כנפיה ונישאה מן הארץ, ועל רגליים כאדם הוקמה ולבב אדם ניתן לה. והנה, חיה אחרת, שנייה, דומה לדוב, ולצד אחד הוא עמדה, ושלוש צלעות בפיה בין שיניה, וכן אומרים לה, קומי אכלי בשר רב. אחרי זה רואה הייתי, והנה אחרת כנמר, ולה כנפיים 4 של עוף על גבה, ו4 ראשים לחיה, ושלטו ניתן לה. אחרי זה רואה הייתי בחזיונות לילה, והנה חיה רביעית, נוראה ואיומה וחזקה יותר, ושיניים של ברזל הגדולות, אוכלת ומדיקה, והשאר ברגלה רופסת, והיא משונה מכל החיות אשר לפניה, וקרניים 10 לה. נסתכל הייתי בקרניים, והנה קרן אחרת זעירה עלתה ביניהן, ו3 מן הקרניים הראשונות נעקרו מפניה, והנה עיניים כעיני אדם בקרן זו, ופה מדבר גדולות. רואה הייתי אזי מכל הדברים הגדולים של הקרן המדברת, רואה הייתי עד אשר הומתה החיה, והועבד גופה, וניתנה ליקוד אש. ושאר החיות הועברו משלטונן, וערכה וחיים ניתנה להן עד זמן ומועד. נפעמה רוחי, אני דניאל, בתוך זה, וחזיונות ראשי יבהלוני. קרבתי אל אחד העומדים, ואת הנכון אבקש ממנו על כל זה, ואמר לי, ופתרון הדברים יודיעני. אלה החיות הגדולות שהן 4 מלכים יקומו מן הארץ. אזי חפצתי ודאות על החיה הרביעית, שהייתה שונה מכולן, נוראה יותר, שיניה של ברזל, ציפורניה של נחושת, אוכלת, מדיקה, והשאר ברגלה רופסת, ועל 10 הקרניים אשר בראשה, ואחרת אשר עלתה ונפלו מפניה 3, והקרן ההיא ועיניים לה ופה מדבר גדולות, מראה הגדול מחברותיה. רואה הייתי והקרן ההיא עושה קרב עם קדושים ויכולה להם. כן אמר,
החיה רביעית, מלכות רביעית תהיה בארץ, אשר תשנה מכל המלכויות, ותאכל את כל הארץ, ותדושנה ותדיקנה. ועשר קרניים ממנה המלכות, עשרה מלכים יקומו, ואחר יקום אחריהם, והוא ישנה מן הראשונים, ושלושת מלכים ישפיל. ודברים לצד העליון ידבר, ואת קדושי העליונים יענה, ויחשוב לשנות זמנים ודת, וינתנו בידו עד מועד ומועדים וחצי מועד. והדין ישב ושלטונו יעבירו להשמיד ולהביד עד הסוף. עד כאן סופו של הדבר, אני דניאל, מאוד רעיוני יבהלוני, וזיווי ישתנה עליי ואת הדבר בליבי שמרתי. עידן הברזל מזכיר לי חיה מחזון דניאל, חיית המתכת, חיית הברזל, כל כך דומה שאני מתבהל. בשנת אחת לבלשצר מלך בבל, חזון בחלום ראה דניאל, ותעלן ארבע חיות גדולות מהים, וכל חיה מסמלת מלכות בעולם. והרביעית שונה ומשונה מקודמותיה, מפחידה ואימתנית ותקיפה בתנועותיה, עם שיני ברזל גדולות אוכלת וקורסת, והשאר בציפורני נחושת דורסת. ועשר קרניים לבה קטנה מתוכם, צומחת וגדלה בצצות בקנה בני אדם, ופה מדבר גדולות מתרברב, סופה להתקטל ולהתחרב. חיית המתכת, חיית הברזל, מלכות משונה שחזה דניאל. תקופת המתכת, עידן הברזל, כל כך דומה שאני מתבהל. כל המגדלים המשוננים האלה הנוקסים בתחלת, כל השפיצים האלה בגרפים, ברזל כתנין, מתכת כפרת, ברזל כציפור, מתכת ג'ירפה, ברזל מצוק ומתכת ארמומית, מוזרמת אלקטרוניקה, מוזרקת נתונים, פרצוף של שפחה לא עושה עניינים, עם הרשת הכי גדולה של סוכנים כפולים, כל המחשבים האלה, המרדימים האלה, העוקרים האלה, את אצבעותינו מעולמנו. תקופת המתכת, עידן הברזל, הזרוע הרביעית שראה דניאל, בחזיונות לילה, אז בבבל, האם זה עכשיו שוב מתגלגל? גורסת, דורסת, הורסת, הודקת ומשווקת את זה כחופש דיבור, מוצצת ויורקת, משתמשת וזורקת עצם לתחקירני זכות הציבור. קרניים שולטות רחוק, עיניים בכל מקום, פה לא מפסיק ללהק, אומר מה לרצות, מה לחשוב, מה להיות, מה לעשות ואיך להתנהג. בהמונים המונים, חצי אוטומטים, הלומי פטישוני חסף סמויים, עצים רצים מפוקדי ריצודים מהבבים, עטופים במגילה של תנאים וזכויות, מסוממי קדמה והתפתחויות, לעבוד בלי דעת ולשרת, לשמש ולשמן את. חיית המתכת, חיית הברזל, לכל מקום יגיעו יום קודם, שלטון המתכת, מלכות הברזל, מהדם טיפות של דם וקסקסיה. מקובל שהרביעית היא רומי, מקובל שרומי היא אדום, ממש כך או באופן סמלי, יש די הרבה מרומי היום. קולוסאום הקול עולמי הזה, עם חלונות הצצה אל הזירה,
המלאה גלדיאטורים שהם חיות טרף ודם מציף את הדהקרה תחליף תחנות אמיר ערוצים תשוטט כאבד נפשך בעולם תחשוב שאתה מחוץ לכל זה לא נוגע לך זה שם אבל בינתיים בעצם מה שקורה זה שאתה עוד אחד שיורה ויורה מתרגל לחסל בלחיצת כפתור חיה טרף גלדיאטור תקופת המתכת עידן הברזל מזכיר לי חיה מחזון דניאל חיית המתכת חיית הברזל כל כך דומה שאני מתבהל זהבת בדיים מנקל מילה ירב רבתה דיקרנה ממללה חזהבת הדקטילת חבטה והובד גשמה והיבד לי כדת אשה הפקריית רוחי ענה דניאל וחסדי ראשי כן. איך כתבתם פה? מצמרר גם בפעם השבעת אלפים. אתם מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט. איזה תחושה עולה בכם כרגע, בעקבות שמיעת השיר, בעקבות הפתיחה של מאיר אריאל שהוא דיבר על נבואת דניאל? ובעקבות ההקראה הנפלאה של יותם, מתוך החזון, שתפו אותנו בתובנה, תחושה, מחשבה. ויותם, בואו נתחיל להתהלך בשיר הפותח את האלבום, רישומי פחם, את חיית הברזל. ונראה, אנחנו לא נספיק לגלות את הכל, כן? אבל בשביל זה יש לכם את המילים, ולנסות לעשות שורי בית, שעשועי בית במקרה הזה. צריך לציין שגם לא הייתה לנו יומרה כזאת, זה לא רק בשל הזמנים שזה, זה באמת שיר שאני חושב, צריך לקחת את זה, אני אקח את זה ככה, אני חושב, כמו שאמרתי כבר קודם, שכשהשיר הזה נכתב, ונשאלו פה על זה שאלות, הוא יצא ב-96, אבל אין ספק שהוא מתגלגל בתודעה של מאיר אריאל, זה זמן, זו תקופה, נראה לי שזו התקופה שאני אישית התחלתי ללכת עם פלאפון. התגייסתי שם איפשהו, ואולי אחרי שנה קיבלתי פלאפון בפעם הראשונה. ניצנים של משהו שהיום, אני חושב שזה, השיר הזה הוא כאילו, היום הוא קצת אפפרנט כזה, כאילו, רק תקרא את זה, זה הכל פה, אין פה, כאילו... אין פה סודות גדולים. אם השלמנו את החסר, לא שהשלמנו, אבל נגיד אם אני מכיר את חזון דניאל, וקצת העמקתי בו, אז למשל, הבית הראשון, הוא בעצם עושה את ההיכרות הזאת עם חזון דניאל, נכון? הוא כאילו מספר את הסיפור, נותן את הדגשים שלו, שאנחנו גם הדגשנו אותם בקריאה, והורדנו את החלקים שהוא לא עוסק בהם, גם בשיר, הורדנו בקריאה, זה הופך את זה לטיפה יותר מורכב מבחינת הקליטה של מה שאפשר היה לקלוט בקריאה ראשונה, אז התמקדנו גם, הוא מספר על החיה הרביעית, על ארבע חיות, החיה הרביעית שהיא מבהילה, או הכי מבהילה, על היותה חיית ברזל מתכת, ועל הסיפור של הקרן הזאת שצומחת, שהקרן הזאת מאוד מעסיקה את דניאל, הוא ממש עסוק בה, וגם מאיר אריאל נראה בסיום, כשהוא בוחר לשיר שני פסוקים מתוך כל החזון, הוא בוחר לשיר שני פסוקים בארמית, אז הוא שם דגש גם על הקרן שמתרברבת, תראו, יש שם את הרברבתה, בתרגום לעברית זה מדבר גדולות, כאן זה מילאיה רברבתה, זה כאילו מתרברבת, שזה אולי תרגום היה יכול להיות אפילו יותר ברור לנו לימינו, הקרן הזאת, מה הקרן הזאת רוצה להגיד? הקרן ש,
נלחמת בקדושים וכלפי עליון, זאת אומרת, זה קרן עם הרבה מאוד כוח, הרבה כוח, היא נותנת פייט לאלוהים ולשליחה, וכאילו יש לה זמן שבו מותר לה להשתולל לחיה הזאת, היא משתוללת בעולם, והיא רומסת והורסת, אז זה מה שמאיר אריאל רוצה לצייר לנו בבית הראשון, ואז הבית השני, הוא בעצם מתחיל לתת לנו דימויים. מהמציאות שלנו, איפה אנחנו פוגשים את זה היום? כן, איפה הוא רואה את עידן המתכת. כן, אתם גם מוזמנים לכתוב לנו איפה אתם רואים את עידן, כבר התחלתם לכתוב בצ'אט, איפה אתם רואים את עידן המתכת, תקופת הברזל, במציאות, ברחוב, ביום יום שלנו, לא סתם, אלא בהקשר למה שמאיר אריאל מביא פה בשיר, כבר התחלתם לכתוב את זה, אנחנו בדיוק עכשיו נעבור על הבתים ונעצר מדי פעם לראות איפה אומר אריאל ראה את המפגש שגרם לו כל כך להתבהל בין מה שהיה לפני 2600 שנה לבין התקופה הזאת שהוא היטיב לראות אותה כאמור. אז הוא מתחיל בכל המגדלים המשוננים האלה, הנוגסים בתחלת, כל השפיצים האלה בגרפים. שזה יותם, זה גם נכון שאתמול העלית הפוסט וראינו את המגדלים של תל אביב, את המגרדים, את הנוגסים בתחלת, את הגורדי שחקים האלה, השפיצים האלה בגרפים, כולנו מדמים איזשהו, אולי, איזשהו טבלאות או כל מיני מדד הדאו ג'ונס וכיוצא באלה, כל השפיצים האלה, וזה נותן לו כבר את הצורה, את התבנית הזאת של אותה חיה, ברזל כתנין, מתכת כפרד, ברזל כציפור, מתכת ג'ירפה. כן, הוא בעצם מתחיל להרכיב את החיה הזאת. בדימויים הפשוטים אני רואה פה את הטרקטור, מתכת כפרד, המטוס, מתכת ברזל כציפור, המנוף, מתכת ג'ירפה, סתם, אני כאילו, אני אומר, יש פה משהו גם לתרגם את הדימויים האלה למה שאני רואה או מה שמישהו אחר רואה, יש בזה קצת עוול, כאילו כל אחד פה יש לו את ה... שיקח את זה, כאילו אין פה, אני לא חושב שיש פה איזה כוונה שצריך לפצח אותה. אין בעיה, רק אני רוצה להגיד, אולי אתה יודע, אני חושב על זה עכשיו, נראה לי לראשונה, שהמגדלים המשוננים האלה והשפיצים בגרפים, כאילו הדאו ג'ונס שאמרתי, וכשאתה מדבר על הטרקטורים, אתה יודע מה אני אומר, זה תחילת התקופה. זה, ראינו את זה גם, כמו שמישהו כתב פה, המהפכה התעשייתית. זאת אומרת, יכולנו למצוא את הבניינים האלה ואת הגרפים גם בשנות ה-50, 60, 70. וככל שאנחנו מתקדמים בשיר, אנחנו יותר ויותר מתקדמים בתקופה של העידן הזה. גם, נכון, גם הטכנולוגיה נהיית יותר מתוחכמת בשיר, זאת אומרת, הוא עובר אבל גם הוא מתחיל לעסוק בהשפעות, זאת אומרת, באשליה. מעבר למתכת הזאת שמופיעה בכל מקום, ובאמת היא היסוד המוביל בעידן שלנו, לפחות ביצירה האנושית, אז מתחילים, בעצם מתחילות להופיע גם תופעות של אשליה. האשליה הראשונה זה המחשבים האלה. יש לפני כן את פרצוף של שפחה, שהיא לא עושה עניינים. זה המחשבים האלה, זאת אומרת, המחשבים שכאילו באים לשרת אותנו. כאילו אנחנו, ובאמת, אני אומר, בדברים האלה אנחנו עכשיו מדברים, כאילו אנחנו מדברים דיבורים של הסרט הזה של נטפליקס שיצא לו מזמן, של איך זה נקרא, The Social Dilemma, והרבה דברים שמדוברים היום, כאילו על זה שכשאתה לא, כשאתה לא משלם על זה, אז אתה המוצר ברשתות החברתיות, כאילו ובטכנולוגיה, אם אתה לא משלם על זה, כנראה שאתה המוצר. בעצם אנחנו חיים באיזושהי אשליה שאנחנו אלה שמשתמשים, אבל בעצם אנחנו משמשים את חיית המתכת. את חיית המתכת. זאת אומרת, במערכת יחסים הזאת, אנחנו מראש באשליה. אנחנו היא יש לה את הסוכנים הכפולים שלה. אנחנו, מה זה סוכנים כפולים? זה כאילו המחשב הוא כאילו בשבילי, אני משתמש בו. הנה, ובאמת אני אומר, אני לא רוצה שזה יישמע כאילו אנחנו באים פה לאיזה מסע הכחשת טכנולוגיה או שלילת הטכנולוגיה. הנה, הטכנולוגיה גם מאפשרת לנו עכשיו לשבת כל אחד בביתו ולהעמיק בדברים של מאיר אריאל, תודה לאל.
אבל באמת שאלה של מתי זה עובר מאנחנו משתמשים בה להיא משתמשת בנו, או הדבר הזה, שהרבה פעמים מנסים גם לתת לו ראש, כאילו יש מישהו שהוא מפעיל את כל המערכת הזאת, מישהו כאן השתדל. צוקרברג או זה, אבל... מישהו שם משתדל. מישהו, אבל זה לא, זה הרי לא מישהו, זה מערכת שמזינה את עצמה, זה דבר שעובד כבר מתוך עצמו. אז התחלת, יותם, התחלת להגיד על הסכנות או ההשלכות או הנזק, בסדר? ואנחנו דיברנו גם קודם וגם בסדרה הקודמת על ההרדמות אצל מאיר אריאל, שזה תמיד הוא אומר, שימו לב, שימו לב, המודעות. והדבר הראשון שהוא מניח פה בתור נזק הראשוני, זה המרדימים האלה. זאת אומרת, ההרדמות זה, אתה פצוע קל אם אתה רק נרדם, כי יש לזה גם, אתה יכול להגיע למקומות אחרים. אז כל המחשבים האלה, לא חלקם, כל המחשבים האלה, המרדימים האלה, העוקרים האלה, את אצבעותינו מעולמנו. זאת אומרת, יש פה שני דברים, גם את ההרדמות, שמרדימים אותנו, כן? וגם שהם עוקרים אותנו מהעולם, שזה כבר, מה עוד נשאר? זאת אומרת, זה כאילו, זה כמו קפסולה שהוא מניח בתוך הבית הזה, בסוף הבית הזה, הוא מניח כבר את כל הנזק, קומפלט, הרדמות ברמת התודעה, וגם את ההקרות מהעולם הזה. נכון, וגם העוקרים האלה, את אצבעותינו מעולמנו, אפשר לקחת את זה לכל מיני דימויים של איך הם עושים את זה, אבל אני חושב שהשיר הקודם שקראנו זה רשימה לא רעה של תיאורים איך בעצם אצבעותינו נעקרות מעולמנו, זאת אומרת, איך החוויה אל מול הטכנולוגיה בסופו של דבר משפיעה גם על החוויה שלנו הבלתי אמצעית עם העולם. זאת אומרת, שזה לא נשאר שם, זה לא נשאר במגע עם הטכנולוגיה, אלא הדבר הזה לאט לאט עוקר, ועוד הרבה דברים שהיום הם באמת הרבה יותר ברורים, זאת אומרת, בן אדם שהולך עם הראש בסלולרי ונכנס בעמוד סתם, כאילו, עם כל ה... כאילו, אנחנו לא שם, אנחנו לא בעולם האמיתי, אנחנו בתוך החיה, משמשים את החיה, אבל אם נמשיך לבית הבא, אז הוא כבר, הוא נוגע כבר בנקודות שבאמת יש בהם כבר אולי איזשהו ממשק כן עם העולם של הדמוקרטיה או העולם הליברלי, שחיית המתכת והעולם הליברלי ביחד, כאילו יש בהם כבר... ממשק כזה. יש כבר כאילו ממשק שעובד ביחד, זאת אומרת, היא גורסת, דורסת, הורסת, הודקת, ומשווקת את זה כחופש דיבור. זאת אומרת, בשם חופש הדיבור או חופש הזה, כאילו היא יכולה, הוא פותח לה את הפתח לעשות את זממה או את מה שהיא, כאילו היא מטפחת את ערך של חופש הדיבור, הוא מביאה אותו לקצה כדי שבחסותו היא תוכל לעשות את כל מה שהיא רוצה לעשות. כן, והיא בתמורה, יותם, היא בתמורה גם מאכילה, אפשר להגיד, היא כאילו מספקת את ה... כן, כמו שכתוב פה, שהיא זורקת עצם, שזה גם כזה, אפשר לדמות את זה, איך היא זורקת את העצם, היא בולעת וגורסת ומוצצת, אבל היא גם זורקת עצם לתחקיר הנזק. זה תמיד מזכיר לי את רפי גינת והקוליפורמים בחומוס. כאילו, מי שזוכר את קולבוטק של זה, זה כאילו תוכנית תחקירים, באמת מתעסקים לך בקוליפורמים שיש בחומוסייה, כאילו בחיידקים שיש בחומוס, בזמן שמפריטים את המדינה ומוכרים, כאילו שיש דברים אדירים של זכות הציבור, שכאילו היו אמורים להופיע בזה, ובינתיים קוליפורמים בחומוס, כאילו זורקת עצם, בואו נתעסק רגע באיזה שטות, שהיא כבר לאוסה ומצוצה והכל, וכאילו נתעסק בזה, ולחם והשעשועים של ההמון, כאילו, אז ניתן לו תחושה שמישהו שומר עליו, שמישהו כאילו חושף אותו מגן עליו, מגן על הציבור, ועל זכותו לדעת ולזה, ובינתיים המכונה עובדת, הדחפורים עובדים, קרניים שולטות רחוק,
עיניים בכל מקום, פה לא מפסיק ללהג, שזה אני חושב אחד הדברים הכי חזקים שאנחנו יכולים לשמוע היום, את הרעש הזה, את הרעש, זה רעש אינסופי, זה כאילו כמה רעש המכונה הזאת מייצרת, זה איפה שלא תלך, היא מדברת אליך. היא לא רק מדברת, היא אומרת לך מה לרצות. מה לרצות, מה לחשוב, מה להיות, מה לעשות. איך להתנהג. איי, זה כל כך ברור היום, זה כל כך ברור. איך זה נכתב לפני 30 שנה, זאת השאלה. כן, ויש פה משהו שככה גם כתבו את זה בצ'אט, שזה באמת ככה, היום אני חושב שהבית, החלק הזה בבית הוא באמת מאוד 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 ברור, זה המונים המונים חצי אוטומטיים. הלומי פטישוני כסף סמויים, עצים רצים, מפוקדי ריצודים, מעבבים. עטופים במגילה של תנאים וזכויות, מסוממי קדמה והתפתחויות. בדיוק שמעתי שיצא אייפון 14. אני הולך לישון מול החנות. אני הולך לישון מול החנות. שלושה ימים בשביל לקבל את האייפון 14 שיצא. עם העדכון גרסה של החומרה, של התוכנה, של הסופטוור. כן, אני חושב שבמקום הזה באמת מאיר אריאל הוא גם הוא קורא תיגר על הנחה שהייתה מאוד כאילו ברורה אז, שקדמה זה טוב ושההתפתחויות הטכנולוגיות הם לטובתנו נטו, כאילו שהם לגמרי משרתו, וקדימה בוא נסתער, כאילו בוא נתקדם. כאילו, ויש פה איזו אמירה שמרנית כזאת שהיום היא גם הרבה יותר ברורה, שאומרת, רגע, בוא, לפני שרצים לקחת את האייפון 14 הזה ליד, בוא ננסה להבין מה יישלל ממני ברגע שאני אקח אותו ליד. זאת אומרת, מה אני ננסה להבין מה אני הולך לאבד פה בתמורה לתענוג הזה, והוא קורא תיגר על הריצה הזאת, מסוממי קדמה והתפתחויות, שבסופו של דבר, מבלי לשים לב, וזה גם אחרי זה מופיע בשיר המקצוע, בסוף אתה הופך להיות השרת של המכונה. זאת אומרת, אתה זה שמאכיל אותה, משמן אותה, מגרז אותה, מטפל בה, מבלי דעת. זה מה שהוא דיבר קודם בסרט, על האשליה, על התחכום של האשליה. שמבין שתי הנבואות, זאת של אלדוס אקסלי בעולם חדש מופלא, לבין 1984 של אורוול, אני חושב שאקסלי לקח בגדול, כאילו העריצות החזקה יותר היא העריצות של האשליה, לא העריצות של הכוח. וזה מה שמאיר אריאל מתאר פה, את אותה עריצות של בלי דעת, שאנחנו כאילו מתמסרים אליה, ואנחנו באשליה, אנחנו עטופים במגילה של תנאים וזכויות, כביכול. אנחנו חיים בדמוקרטיה, יש לנו זכויות, ושומרים עליהם, והכל נכון, רק שכל פעם שאתה לוחץ אישור, אתה מוותר על כל הזכויות שלך, לפרטיות ולכל שאר מה שלא כתוב במגילה שאתה עטוף בה. זהו, ואז אנחנו עולים לרומי. רגע, תם, אנחנו לא נצליח להמשיך. נצליח עם רומי? לא נצליח עם רומי, למרות שיש שם באמת דברים ששווים, אבל אנחנו מחויבים פה לתנאים ולזכויות. מה שכן, אנחנו נראה אמירה של מאיר, שהיא אולי תעזור לנו לסכם את מה שחווינו פה בשעה וחצי האחרונות, ואז אנחנו נסכם את שלנו. בבקשה, מאיר. וחשבתי שאז זה היה לפני נגיד 10 שנים או משהו כזה, חשבתי שאם אני אשקוד על הספר הזה ואני אלמד אותו ואני אחקור אותו ואני אשווה אותו עם טקסטים ועם גרסאות, אני אולי אגיע למיצוי התהליכים שאני אוכל לחזות את העתיד ולדעת אם הולכת ליפול קטסטרופה עוד בחיי או שזה כבר ייפול באיזשהו מקום אחר, באיזשהו זמן אחר. ומודה שלא הגעתי לכלל חקר של העניין הזה, ובשלב מסוים גם הנחתי מהחקירה המסוימת הזאת, כי הבנתי שהיא לא רלוונטית כל כך, שלא זה המוקד שצריך להתמקד בו, אלא בין אם זה יקרה בימינו, בין אם זה יקרה בעוד 50 או 200 שנה, אתה צריך לעשות מה שנכון לעכשיו,
במונחים של מה שאתה יודע שלא בסדר, ואת זה לנסות לשפר באיזה נימה. על זה לנסות להשפיע. אוקיי, אז ראיתי פה בקשות, בקשות מהקהל, בקשות מהקהל להמשיך כאילו את הבית על רומי, אבל אז אולי רק נגיד על זה באמת משפט אחד, חד, ואז נתחיל לאסוף. מקובל שהרביעית היא רומי, אז מישהו שאל בצ'אט, ליאת, אני חושבת שאלה מה זה רומי, הכוונה כמובן לאימפריה הרומית שהיא נחשבת, כאילו היא גלגול של אדום, ויש בעצם, האימפריה הרומית בעצם השאירה הרבה שנמצא עד היום. אחד הדברים שמאיר מציין שם באמת, זה הסיפור של הקולוסיאום, כן? אנחנו מכירים את הקולוסיאום ברומא, קולוסיאום שהם בנו ברחבי האימפריה, כדי לספק את הלחם והשעשועים לעם, בשביל להשתיק את המרידות, המרד הוא בך, ממך ועל ארבע דלת אמותיך, כמו שמאיר אמר, אז כדי למנוע את המרד הזה, אז בונים קולוסיאום, ושם יש זירת קרבות, ואתה בא וצופה, ואתה נהנה, ואתה מקבל שם לחם, אתה גם שבע וגם קיבלת יופי של בידור, ואז אין לך כוח להתמרד מול האיוולת של רומי, של אותה חיה רביעית אם תרצו, ואתה בטוח שאתה רק בא ואתה מציץ מתוך החלון, אבל בעצם מה שקורה, זה שאתה עוד אחד שיורה ויורה, כן? ואז יש בעצם את העניין של הגלדיאטור מול החיית טרף, שצורך העניין זה עין או אח, הגלדיאטור זה אותו לוחם שבא עם החרב להילחם בחיית טרף, אבל הוא בעצמו... הגלדיאטורים שהם חיות טרף. שהם חיות טרף. אין הבדל בין חיית האדם כאילו בין החיה לאדם, ואתה גם, בסוף אתה, השיר הזה הוא כאילו מתאר איזה משהו חיצוני, אבל הוא אומר, אתה עוד אחד שיורה ויורה. זאת אומרת, היכולת שלך גם להעביר בשלט מהזוועה הזאת לזוועה הבאה, אתה מתרגל לחסל בלחיצת כפתור. אתה גם חיית טרף וגלדיאטור, אתה בתוך הדבר הזה, לא משנה לאן תנסה לברוח. וכמו שכתב פה מישהו יפה, אני כן חושב שאנחנו צריכים לסיים, אולי במילותיו של מאיר אריאל, ממש, אני חושב שסיום הסרטון הזה הוא סוג של צוואה כזאת, של אין לדעת איך חיים בעולם הזה, הטכנולוגיה הזה, גם עכשיו אנחנו משתמשים בזום כדי זה, ותוך כדי שדיברנו, היו כמה אנשים שקמו והלכו, וכמה שנכנסו באמצע, סתם אני אומר, זה ברוכים הבאים. אין פה איזה תשובה, אני חושב יש הרבה מאוד בהלה, ורצון לפחות לאיזושהי מודעות, ואני חושב ששוב, מה שעשינו הערב זה אולי עוד פעם להיזכר באיזה עולם אנחנו חיים ומה האתגרים, ועכשיו מה שיש לעשות זה מה שנראה לך שאתה יכול לתקן אולי בזמן הזה, בעולם הזה, זה כל מה שאפשר לעשות. Well said. תודה יותם. תודה לכם, בכיף, איזה תענוג. תודה לכם, משתתפי בשדה המוזה 2, מפגש ראשון. תודה לליאור שירן, שהרבה הרבה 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 בזכותו אנחנו כאן בכלל בסדרה הזאת, אז תודה רבה לך ליאור. תודה לאריאל על הטכני, ותודה להדס ודנה ולכל בית אביחי, ונתראה פה, אם תרצו, שבוע הבא, 8:30 למפגש השני, שאנחנו קצת נמשיך בעצם את מה שהתחלנו היום, אבל נעמיק עם השלטון ועם ההתבזות. תודה לכם.